יש לנו מחויבות עליונה להחזיר את החטופים שלנו הביתה, והתנאים המבצעיים שצה"ל יצר באמצעות לחץ בלתי פוסק על החמאס ועמדת הכוח שאנחנו מגיעים ממנה למלחמה ולמערכה הזאת מאפשרים לנו גמישות, חופש פעולה וגם החלטות קשות, ויהיו החלטות קשות ואנחנו נהיה מוכנים לשלם מחיר על מנת להחזיר את החטופים ולאחר מכן לחזור ללחימה ולבצע את כל מה שאנחנו צריכים. ואני חושב שאנחנו גם נמצאים בנקודה מתאימה. האם זה יוביל או לא יוביל לתהליך כזה אינני יודע, אבל זה אחד הדברים שרציתי להגיד לכם. כל חייל בצה"ל צריך לדעת שמדינת ישראל עומדת מאחוריו כשהוא הולך לקרב ולמשימה שלו.